תפילה לגשם, כתבה ריקי זקן. תפילה קטנה לגשם, לפני שיעלם. מלא מלא את הים הגדול. כי בקיץ רוצה אני לצלול. תפילה קטנה לגשם לפני שהוא עוזב. השקה השקה את השדה. והעץ הגדול, כי פירות קיץ רוצה אני לזלול. הגשם ייעלם פתאום, הגשם ייעלם לו ביום. וזו תפילה לגשם, כל עוד הוא פה. לא להיעלם, לא לעזוב, לשטוף, הכל. עד שיהיה נקי, במדרכה ובכביש. וגג ביתי.